זו נווה נווה. בדומה לערים ושכונות רבות בישראל, נווה נווה הגיע לנקודת רוויה. הקרקעות הריקות העומדות לרשותה אוזלות, ובו זמנית האוכלוסייה גדלה, התשתיות דורשות ייעול וחידוש, וגוברת המודעות לשמירה על שטחים פתוחים. כל אלה מחייבים להגדיל ולהחיות את המרקם הבנוי, או במילים אחרות, התחדשות עירונית. התחדשות עירונית מאופיינת בפרויקטים מסוגים וגדלים שונים, החל מספסל הרחוב, דרך גן השעשועים הסמוך, בניין המגורים המשותף, ועד לפארק העירוני רחב הידיים. את הפרויקטים ניתן לבחון דרך 3 פרמטרים מרכזיים: פרוגרמה, שייכות ושיטה. לדוגמה, דיירי השיכון הישן הסכימו להרוס את הבניין הקיים ולבנות בניין חדש וגדול יותר במקומו. דיירי הבית המשותף בחרו להרחיב את הדירות הקיימות ולהוסיף 2 קומות נוספות, ובגן המשחקים שהוזנח החליטה העירייה יחד עם תושבי המקום להקים חניון לתושבים ומעליו פארק חדש. אך מה קורה כאשר הפרויקטים מקודמים זה לצד זה? כיצד ניתן לחשוב על התחדשות של שכונה או אזור רחב, ובמקביל על התחדשות של בניין או מתחם קטן? ואילו השלכות יהיו לכל השינויים? מה התחליף לאובדן של דירות זולות? ומה לגבי דיור בר השגה? מה עם התייקרות דמי ועד הבית והתחזוקה בבניין גבוה? מה עושים עם העומס על הכבישים, התחבורה הציבורית, מקומות החנייה? איך התשתיות יגיבו? האם הן ערוכות לכך? איך מערכות השירות העירוניות יתמודדו עם עלייה משמעותית במספר התושבים? מה עם האוכלוסיות המוחלשות? קשישים, אנשים בעלי מוגבלויות, סוחרים, דיירי דיור מוגן, ואפילו אנשים שפשוט לא רוצים לקחת חלק. כיצד הם, התושבים, יכולים להגיע להסכמות? וכיצד הם יכולים להתמודד עם שחקנים משמעותיים כמו הרשות, היזם והמתכנן? ואיך כל אלו יכולים לקיים שיח זה עם זה? כיצד ניתן לגשת לכך? כיצד ניתן להציג שיחה? לפתוח את הלבבות? להפוך מרחב של אינטרסים ושל חששות למערכת מאתגרת ומהנה של החלפת מידע ושל אינטראקציה שתסייע לתכנון טוב? כיצד ניתן בעצם לדמיין יחד, כמו במשחק?